שלום לכולם, פרשת השבוע, פרשת תולדות, ואנחנו נקרא סיפור המפורסם, איך יעקב מוכר נזיד אנשים בעד בכורה. והשאלה, למה יעקב כל כך מתאמץ לקנות את הבכורה? ההסבר הפשוט, יעקב רוצה יותר מצוות, אחרי מצוותיך תרדוף נפשי, כך אנחנו אומרים בתפילה, ויעקב רוצה בעצמו לעבוד בבית המקדש, וידוע שעד חטא העגל, או עד שהוא קם המשכן, הייתה עבודה בבכורים. לכן יעקב בעצמו רוצה לעבוד בבית המקדש או במשכן. הסבר שני, זה גם שהוא ראה את הידיים ידי עשיו. ראה איך העבודה שניתנת לעשיו היא לא מתאימה. ויש הלכה שאומרת שכהן מומר, כהן שעבד עבודה זרה, לא יכול לעבוד במקדש לעולם. אז במילא הוא גם לא יכל לראות בנפשו איך שעשיו אותו אחד שהוא היה רשע ועבר הרבה עבירות יעבוד בבית המקדש. יש פה איזשהו ביזיון של המקדש. ועל זה חרד יעקב. יעקב רצה שהוא בעצמו יקיים, כי הוא לא רצה לראות את העבודה ניתנת בידיים של עשיו. ידוע שאמרו חז"ל שלא חרבה שילה אלא שביזו בה את הקודשים. התורה ובכלל ההלכה הקפידה מאוד על הנושא של ביזיון בית המקדש, שלא נבוא לידי ביזיון. ולכן יש לנו מצווה לפאר ולרומם את בית המקדש כמה שאפשר ולהרחיק את הביזיון. כי ביזיון זה יביא בסופו של דבר לחורבן המקדש. בעזרת השם נזכה לבנות את בית המקדש ולקיים אותו בהידור במהרה בימינו אמן. שבת שלום.